השר איתמר בן גביר, שלום. שלום, שלום, מילה על מה שנאמר כאן. באמת, די, נמאס מההתנהלות של פקידי האוצר. גם אני, אגב, ראש הממשלה הבטיח לנו וחתם שנקבל 400 מיליון שקלים, אגב, לא לכיס של איתמר בן גביר, אלא כדי להקים עוד בתי כלא, אני צריך מקומות מעצר, אני צריך לשים את המחבלים. רק שפה צריך לומר, ואת... זה לא רק פקידי האוצר, כי פה התקבלה החלטת ממשלה, תקן אותי אם אני טועה מתן, ואחריה רק אמרו, אוקיי, נתחיל לבדוק מאיפה מביאים את הכסף. חלק מתקומה, חלק ממשרד הזה, חלק מהמשרד הזה. כמו גם שאתה מקבל את ההחלטות, ויש את האישור, מציעים לך תמיץ. די. למה אתה אומר, פקידים, איפה שר האוצר סמוטריץ' שצריך לדאוג שהכסף הזה יגיע ליעד שלו? אני... גם לכם השרים יש אחריות. הנה, יש משילות. נו. תופתע, יש לי גם ביקורת על סמוטריץ'. אוקיי, אז אולי נשמע ביקורת גם על שרים ולא רק על פקידים. תופתע, יש לי גם ביקורת על סמוטריץ'. אני מחכה לכסף. אני יודע שראש הממשלה אישר את זה. הוא עוצר את זה, למה? הוא עוצר את זה, סמוטריץ' אישית? סמוטריץ' עוצר את זה. למה? לא יודע, אני לא, תראו. אתה לא מדבר איתו? יש לו 1,001 דברים, 1,001 נושאים. אתה לא מדבר איתו אבל? אני ביקש. או שאין לי מי לדבר. בוא נגיד שבנושא הזה הוא מתעקש לא לתת את הכסף. יש איזה דרבי של הימין ביניכם, אתה גם דרשת תוספת של 2.5 מיליארד שקל למשרד לביטחון לאומי שלא עברה עד שראש הממשלה התערך בעניין. נכון, כי אני לא עובד, האמת היא. זה לא עניין מגזרי, זה עניין של מדינת ישראל. שאני רוצה כסף למשמר לאומי, או כסף למשטרה, או כסף לבתי הסוהר, זה אינטרס של כולם. ומה, סמוטריץ' דואג לאנשים שלו? למגזר שלו? אפשר להגיד שהוא דואג לאנשים שלו, אבל כן אפשר להגיד שיש שם הרבה מאוד עיכובים, ויש שם התנהלות מאוד לא ברורה ותמוהה בעיניי. טוב. תודה רבה, מתן חודורוב. בוא נדבר רגע על הצפון, כי אנחנו נמצאים ביום שבו חיזבאללה משגר בדקות האחרונות 60-70 רקטות לצפון. צהל אמנם תוקף בעומק לבנון, אבל בוא, זה שום דבר. זה שום דבר, ואתה משאיר יותר מ-100,000 תושבים בחוץ. מה קורה פה? לא אגיד שום דבר, אבל אני מסכים איתך. די עם הקונספציה הישנה. די עם התפיסה שרגע בוא, ואולי נגיע לאיזשהו הסדר מדיני, ונגיע איתם שהם יסגו לקו כזה, זה לא עובד בצורה כזאת. צריך, ועמדתי ידועה, ואני לא אומר אותה רק היום, ולא אתמול, ולא לפני חודש. צריך לעשות את הכל כדי להפסיק את הקונספציה הישנה, ועם החיזבאללה, סלש חמאס, לא מדברים לא בשפה מדינית, ולא בשפה של אבל פשוט, אם אתה לא יכול לשנות את הקונספציה הזאת, לא עכשיו, ולא יכולת לשנות אותה גם לפני השבעה באוקטובר, כי צעקת את הצעקות שאתה שואק עכשיו גם לפני השבעה באוקטובר, אז מה שווה הנוכחות של איתמר בן גביר בממשלה או בקבינט? 900 כיתות כוננות שהקמתי תוך פחות מ-5 חודשים עם 12,000 רובי סער. באיחור של כמה חודשים טובים. אחרי שקודמי סגרו. כי אם זה היה לפני 7 באוקטובר, היינו מנקודה אחרת לגמרי. אחרי שקודמי סגרו, ואחרי שלא נתנו לפתוח. אבל היית חצי שנה בממשלה לפני זה. כן, אבל אתה זוכר שכשאמרתי משמר לאומי, מה הם אמרו לי? הפלנגות של בן גביר. הרי אם היו מקבלים את העמדה שלי על משמר לאומי במקום, ולא שולחים אותי להקים ועדה, היה לך יותר מ-1,000 לוחמים בזמן אמת בדרום. הלאה, 100,000 אקדחים, שאלת מה הנוכחות שלי בממשלה עושה. עוד פעם. 100,000, דקה, שנייה, אלמוג. 100,000, האקדח ה-100,000. אתה יודע, כל שנה הממוצע של משרד הביטחון הלאומי היה 12,000 רישיונות. השנה בתוך פחות מ-5 חודשים עשינו 100,000 אקדחים. שינוי מדיניות בשב"ס. אתה יודע מה קורה היום בשב"ס? נגמרה הקייטנה. אבל זה קל עכשיו, השר בן גביר, זה קל עכשיו, כי את כל מה שקורה אתה עושה אחרי השבעה באוקטובר. כי אם היו את ה-100,000 אקדחים האלה, והיו את הכיתת קונות לפני השבעה באוקטובר, אולי לא היינו בכלל בשבעה באוקטובר. ואני שואל אותך, לא, אני שואל אותך. לא מתאים לך להתנהג כאילו נחתת מהחלל החיצון. לא נחתתי, אבל אני... אתה יודע בדיוק מה, דקה. אני רוצה לשאול אותך, השאלה שלי, אם מה שהיה לפני 7 באוקטובר, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. אבל כשאני מסתכל קדימה, לעבר היישובים בצפון, אם אתה תמשיך לשבת, לא פה באולפנים, אלא לצעוק את זה בכנסת, בחדרים הכי חשובים שיש, אבל בסוף לא תוביל לשינוי, אז מה זה עוזר לי שאתה נמצא שם? אחד. קודם כל, לא פייר להגיד לי, מה עשית בחצי שנה שלפני, כשאתה יודע, מידרו אותי, קראו לי שר הפיתור. אז אל תישאר שם. אמרו הפלנגות של בן גביר. אז אל תישאר שם. יכול להיות שהייתי צריך להפוך את השולחן יותר. היית חייב להפוך את השולחן. אבל עשיתי שינוי. ושנינו יודעים שהשינוי שעשיתי, אגב, גם לפני, ההקלות בנשק לא התחילו ב-7/10, התחילו עוד לפני זה. השינוי שעשיתי הוא שינוי מאוד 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 מהותי. עכשיו, אני מסכים. עדיין, אני לא קיבלתי את כל מבוקשי בידי. אני מזכיר לך, אני לא ראש ממשלת ישראל, בסך הכל 6 מנדטים, ועדיין, אני חושב שעצם זה שיש מלחמה היום, שעצם זה שישראל לא סיימה, שעצם זה שאנחנו ממשיכים, זה חלק גדול מהלחצים אומר, שלי רגע, וממה אז שעשיתי. אז אני רוצה להבין, אתה אומר, אולי הייתי צריך להפוך שולחן
בימים שלפני. דפקתי על שולחן. אולי הייתי צריך להפוך שולחן. אז אולי עכשיו אתה צריך להפוך שולחן כדי שתצאו לפעולה ברפיח, סוף סוף, כדי שתעשו פעולה משמעותית יותר בצפון, או שאתה מתכוון להמשיך לשבת ולהגיד, לצעוק את הצעקה החשובה, אבל עד כאן. קודם כל, לשבת, בלי זה, לוותר לא הגדרה, על... לשבת זה לא הגדרה. בעמידה, אתה לא אותי, משנה. אתה מכיר אותי, בעמידה, אני עובד 24-7. זה לא משנה, אני עובד זה לא משנה. שורה התחתונה, אם אתה נשאר בתפקיד שלך, ואתה לא הופך שולחן, אז לא עשית שום דבר. דקה. קודם כל, כן עשיתי. כיתות כוננות, שינוי מדינות שבא, שינוי מדינות משטרה, זה כן לעשות. אבל אמרנו. אני מסכים בדבר אחד, ואני אמרתי את זה ראש הממשלה. אם אנחנו לא מכירים עד הסוף, באמת, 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 אין לי מה לחפש בממשלה. אבל אני שומע ראש ממשלה, שהוא כן רוצה, שהוא כן הולך למלחמה, ממשיך עם המלחמה, אני מסכים, רפיח צריכה להיות היום. רפיח צריכה להיות היום, זה עוד פעם קונספציה ישנה, שכל הזמן אמרו, רגע, אולי נקבל לגיטימציה מדינית, אולי נקבל לגיטימציה מזה, אין לגיטימציה מדינית. תפסיקו לספר סיפורי סבתא. נתניהו פוחד מביידן? אני חושב שנתניהו צריך להמשיך בקו של אתמול. אתה יודע מה, אני אשאל אחרת, כי זה לא הוגן לשאול כמו ששאלתי. אני מחזק אותו דקה. לא הוגן לשאול, אני אשאל אחרת. נתניהו נותן יותר מדי כבוד לביידן מבחינתך, כשאתה רואה שהפעולה ברפיח לא יוצאת לפועל כל כך הרבה זמן? אני חושב שנתניהו אתמול עשה מהלך, צריך לפרגן לו, והמהלך הזה חייב להימשך. ואני אמרתי, על רפיח צריך להיכנס כבר לפני חודש וחודשיים, ואני מקווה שעכשיו כולם מבינים, כמובן גם ראש הממשלה, שהגיע זמן רפיח. עכשיו, לא לחכות, לא עוד שבועיים, לא עוד חודש, לא תהיה יותר לגיטימציה ציבורית. זה מה יש, ואם זה, חייבים לנצח. ואם זה לנצח. לא יקרה, השר בן גביר. לא, אני מקווה שנתניהו אמר את זה גם, הוא אומר את זה כל הזמן, יקיים את מה שהוא אומר, ונכנסים לרפיח וממשיכים בזה. אז אני שואל אותך, אבל מבחינתך, בסוף אתה אומר, אני מחזור אותך שוב לשולחן, להפוך שולחן או לא, יגיע הרגע שבו אתה תראה שלא הולכים לפעולה ברפיח? אם יגיע הרגע שבו מסיימים את המלחמה ואומרים, "אין מלחמה יותר, לא נלחמים", כן, אני לא אהיה שם, אבל אלמוג, בוא נגיד את הדברים האופטימיים, ראש הממשלה מדבר על זה שיש המשך מלחמה, ראש הממשלה מדבר על זה שצריך להיכנס לרפיח, אני באמת רוצה לזרז את זה, אני רוצה שזה יהיה היום, לא מחר. ולצד זה, אתה גם רואה מה קורה בעוטף. ירי, כמעט בלי הפסקה ביממה האחרונה, 13 רקטות מגיעים עד אשדוד, אין לך את אותם כמויות של כוחות שהיה לך בתחילת המלחמה, אז המלחמה לא נגמרה, אבל היא מאוד מאוד ממוקדת. נכון, היא מאוד מאוד ממוקדת, והיא בעצימות שונה, ואני בהחלט, יש לי גם מה להגיד על זה כל מיני דברים, ואני אומר אותם בקבינט, אני תאמין לי שנלחם, ותאמין לי שאני מנסה כמה שיותר שיגדילו את הכוחות, ושיגדילו את העצימות. הנה, תראה את גדעון סער, שזה לא עובד, ולא נותנים לו, יצא החוצה. כן, אבל גדעון סער לא השפיע באמת. בואו נהיה אגונים עם גדעון סער. לא היה לו כלום, לא היה לו שום משרד ממשלתי. כשאני מקים כיתות כוננות, אתה אומר לי לפרוש מהממשלה, מה, אני הייתי מוותר על כיתות הכוננות האלה? הייתי מוותר על 100,000 אקדחים שחימשתי את עם ישראל? הייתי מוותר על מה שעשיתי בחודשים האחרונים בשירות בתי הסוהר? אתה יודע איזה שינוי יש לנו שם? במשטרה, עם כל המשימות שיש לה, ועם כל המציאות ברוך השם, המשטרה היום שינתה את פניה. אתה יודע, אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה, אם פעם מישהו הסית וקרא לרצח חיילים, אחרי חצי שנה אולי מישהו דיבר איתו. היום המשטרה באותו יום באה, עוצרת, עוזקת. יש שינויים טובים. תגיד, זה בחלקת האלוקים הקטנה שלי, אבל יש שינויים טובים. תגיד, אתה מרגיש שחל שינוי אצל הנשיא ביידן? שהוא כבר לא אותו ידיד אמת של ישראל שראינו בתחילת המלחמה? אני חושב שהאמריקה היא ידידה שלנו, אבל הנשיא ביידן כן. הנשיא ביידן מעדיף את האינטרסים הפוליטיים הצרים מאשר את ניצחון מדינת ישראל. אני בהחלט חושב שהנשיא ביידן מעדיף אינטרסים אחרים, ולא את האינטרסים שלנו. אני חושב שזה טוב מה שהיה אתמול, ושצריך להמשיך במגמה הזאת, שראש ממשלה יבוא ויגיד לו, אדוני הנשיא, אנחנו מעריכים את ארצות הברית של אמריקה, אתם ידידי אמת, אבל... הוא טוען אגב שזה בגללכם. העובדה שהוא מוביל קו כזה בגלל בן גביר וסמוטריץ' בממשלה, והקו שאתם מובילים בממשלה. אולי זה בדיוק הפוך. שאם הקו שלנו היה מתקבל בממשלה ל-100%, אני לא אומר, יש לי השפעה, ברוך השם, ואני משפיע בכל מיני נקודות, ודיברנו על זה שהמלחמה מתמשכת, זה טוב. אבל אם הקו שלנו היה ב-100%, אולי כבר אנחנו היינו היום אחרי הכרעה, אחרי ניצחון מלא, מלא. אני חושב, אלמוג, שחייבים באמת לשנות את הקונספציה. אתה, אני אתן לך דוגמה אחת, באו אליי מהצלב האדום לשירות בתי הסוהר. אמרו לי, בוא תיתן לנו לבקר את המחבלים. אמרתי להם, אתם רוצים לבקר את המחבלים, תיתנו לי לבקר את החטופים. הדדיות, רוצים דלק, תיתנו לנו חטופים. רוצים הומניטרי, תמורת הומניטרי. אגב, אני חושב שאם הקו הזה היה מוביל,
יכול להיות שהיינו היום... אתה מייחל... מלחמה מוכרעת. אתה מייחל באופן אישי שטראמפ יהיה נשיא ארצות הברית? היית מעדיף לראות אותו כ... אני חושב שאין ספק שטראמפ יהיה יותר טוב למדינת ישראל. אוקיי, בוא נדבר קצת על עסקת החטופים. ישבה פה מקודם ימית אשכנזי, שאחותה דורון מוחזקת עדיין בשבי חמאס. אם היינו הולכים לעסקה, גם הפעם היית מצביע נגד? תלוי איזה עסקה. אני לא אוטומטית מרים את היד נגד, אבל אני שלם עם עצמי גם בעסקה הקודמת, שהצבעתי, הייתי היחיד שהצביע נגד, כי אמרתי, ייפלו יותר חיילים, יהיה יותר סיכון של חיילים. גם בדיעבד, אחרי שראית את הילדים חוזרים לפה, ואת החיוכים, ואת העושר הגדול, ואת המשפחות, גם בדיעבד, אתה אומר, הייתי משאיר אותם שם? אני לא אומר להשאיר אותם שם. אי אפשר לחלץ אותם במסגרת מבצע. אפשר? אני לא מסכים. הנה, ניסית עד עכשיו כמה הבאת? שניים? אני לא מסכים. אני חושב שאם אנחנו נגביר את העצימות, שאם אנחנו באמת נפסיק את הדלק, אם אנחנו נעצור את ההומניטרי, יש סיכוי שנראה אותם כאן. ואני רוצה להגיד לך דבר אחד, הילדים האלה הם כמו הילדים שלי, אבל אני חושב גם על הילדים שלך, על הילדים שנמצאים עכשיו בדרום, על הילדים שנמצאים בצפון, ואני יודע שעסקה שכוללת שחרור מאות רוצחים כמו סינואר, שכוללת צצות מתקתקות, שכוללת את זה שאנחנו נביא להם, ניתן להם, נעלה להם את החמצן, ניתן להם חמצן לחמאס. תשמיד אותם אחרי זה, מסכנת. אתה לא מסיים את המלחמה. אני, יש לך פה, אתה כבר ב-172 ימים. את הסיפורים על להשמיד אותם אחר יום... כך, שמענו באלף באחת ורסיות. תמיד לך... אמרו לנו, זה בידיים תעשו שלכם. עסקת חטופים. אבל זה בידיים תעשו שלכם. תעשו עסקת חטופים, ואחרי זה תשמידו אותם. אז גם בעסקת שליט אמרו את זה. תשחררו ואחרי זה תשמידו אותם. ואחרי זה לא עשיתם שום דבר. לא אתה, לא היית בממשלה. אני הייתי אז פעיל ימין שהפגין, אני לא הייתי אז בממשלה. אבל הממשלות שבאו אחרי זה לא נלחמו בחמאס, וזה ההבדל הגדול. יש לי אחריות לילדים שלך, אלמוג בוקר, ובגלל האחריות שיש לי, אני חושב שאם הולכים לשחרר מאות רוצחים, מאות רוצחים, הילדים שלי יכלו היום להיות... בשבי חמאס, המחבלים הגיעו 100 מטר מהבית שלנו. הילדים שלי יכלו להיות שם, ואני מצפה ממך לקבל החלטה שאומרת, אחרי שהפקרתי את הילדים, לא שלי, אבל את הילדים בעוטף, קודם כל להביא אותם הביתה, כן, ואחרי זה לעמוד שם ולצעוק, אנחנו נמשיך את המלחמה עד שנשמיד את כולם. אז אחד אחד. קודם כל, אתה אומר, הפקרתי, אני לא הייתי שר... היית בממשלה, מבחינתי כל מי שהיה בממשלה. עכשיו תיתן לי להשיב. אתה אומר, הפקרתי, אני מזכיר לך, לא אמן שלי, לא שבק שלי, לא הצבא שלי, אני שר המשטרה. המשטרה הפקירה את הילדים שלך? המשטרה בשביעי לעשירי, דקה. לא, תתן לי לענות. המשטרה בשביעי לעשירי הייתה הדבר הכי טוב שקרה למדינת ישראל. המשטרה בשביעי לעשירי, אלפי שוטרים הלכו להציל את הילדים שלך. יש לי 60 שוטרים שנרצחו, שנפלו, כדי ללכת להציל את הילדים. משמעית. המשטרה התגלתה בתפארתה, בגדולתה, זה המשמרת שלי, משטרת ישראל. דיברתי ואחרי... על השר בן גביר, שישב בקבינט, שקיבל את ההחלטות יחד עם הממשלה, בכל הנוגע, לעוד מה שאתה מגדיר קונספציה. קודם כל, גם כאן אתה יודע שאתה טועה. גם כאן אתה זוכר שאני ישבתי אצלך במשרד, שאחרי שאתה אמרת לי, איתמר ממדרים אותך, אתה זוכר שכשאני אמרתי סיכולים ממוקדים, לא הזמינו אותי לישיבות. נכון, אבל המשכת לשבת שם, אנחנו חוזרים עוד פעם. אתה זוכר שכשאני דיברתי על טילים, על כל טיל, 50 טילים, אמרו, בן גביר עושה לנו נזק בינלאומי, אנחנו לא רוצים לזמן אותו. אבל אחרי הדברים האלה, כן, אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט. בגלל שיש לי, אחרי בגלל שאני שר ממשלת ישראל, אני לא מוכן שתהיה עסקה מופקרת. אסור לנו להפקיר את הביטחון של מיליונים. של מיליונים, נרצחו לנו 1,400, אז עכשיו ירצחו 14,000, אז אומר, עכשיו ירצחו 50,000. אתה יודע מה אומרים משפחות החטופים? שכשאתה אומר עסקה מופקרת, אומרים ממשלה מופקרת שמפקירה את התושבים שלה פעם שנייה. אני לא רק שלא הפקרתי את התושבים, אלא אני אומר לך שכל הפעולות שלי, כל הפעולות שלי, כולל חיזוק המשטרה בדרום, כולל הנשקים, כל הדברים האלה, הצילו את המצב בשביעי לעשירי וגרמו לכך, שהאויב לא הגיע גם לשערי תל אביב. אגב, אני חייב לשאול אותך, שמענו היום את חבר הכנסת פינדרוס בוועדה בכנסת, אם יש לנו אותו, אני אשמח שנוכל להראות, ולא בפעם הראשונה ראינו גם את טלי גוטליב, שמדברת בצורה קשה למשפחות החטופים, וגם את יולי אדלשטיין. הנה, בוא נראה ביחד את הקטע היום מהוועדה, שבו חבר הכנסת פינדרוס אומר למשפחות החטופים במהלך הדיון, מילים קשות, הנה. כל אחד מחברי הכנסת שהרים את ידו, אני הולך לבדוק טוב טוב מה הוא עושה. אתם רוצים, אמרתם שאתם עוברים בפגרה, תעבור בפגרה. אל תצטלמו, אל תצטלמו. פינדרוס, יאללה יאללה, תגיד לאמא שלך, סליחה. יאללה יאללה, אתה אמרת משפחות חטופים?
יאללה, יאללה, פינדרוס! יאללה, יאללה! על חמץ את הפרת הממשלה! השבת חשובה לך! הארץ חשובה לך! הקואליציה חשובה לך! באמת, קודאי! יאללה, יאללה. לא אהבתי. לא אהבתי את המילה הזאת של פינדרוס, אבל אני כן יכול להגיד לך דבר אחד, אני מסתכל עליך. אני עובד 24/7, ואני יכול להבטיח לך שלא רק שאני לא יוצא לפגרה, אלא אני גם בשבתות, אני כל היום, כל הזמן... היית מבטל את הפגרה בכנסת? אני לא הייתי מאפשר, כן. אם זה היה תלוי בי, אני חושב שהיה צריך לצמצם את הפגרה. בואו לא נהיה פופוליסטים. ח"כים צריכים את הזמן לשאוף אוויר, חברי כנסת עובדים מאוד מאוד קשה, אבל אני כן יכול להגיד לך, תנוח דעתך, אני עובד בפגרה, בשבתות, בפסח, בחגים. לא, אני מסתכל על דבר אחד. יושבת פה, אמרתי לך מקודם ימיד, ואומרת שאחותי לא יכולה לצאת לפגרה, עד אז חברי הכנסת לא צריכים לצאת לפגרה. אני מבין. ואני יכול להתחבר לדברים שלה. אני מתחבר גם. צריך לגייס את החרדים? אני חושב ששירות בצבא זה הדבר הכי חשוב שיש במדינה. עוצמה יהודית היא המפלגה הכי קרבית. את אלוף צביקה פוגל, קרויזר שהיה בסיירת, עמיחי בצנחן, באמת, כולנו. חוץ מזה שלא גייסו אותו בלחץ של השמאל. בלחץ של השמאל, לא בגלל כמה? 46 כתבי אישום שהיו אז? על מה? על המדבקות? על הפגנות? על צעקות? בסוף הורשעת... על צעקות? בסוף הורשעת... אם אני הייתי היום, הייתם אומרים... בשמונה כתבי אישום, נכון? על מה הורשעתי? על הפגנות, צעקות... הסתה לגזענות, תמיכה בארגון טרור... מדבקה לגרש את האויב הערבי. לא משנה, אבל בסוף... אבל בסוף הורשעת. אבל אלמוג... אז זה לא בגלל השמאל, זה בגלל מה שאתה עשית. אלמוג, בוא, אם אני היום בצהל... אגב, אמרת בעבר שעשית טעויות, נכון? נכון, אבל צהל עשה טעות שלא גייס אותי. אז השמאל אשם בזה שלא גייס אותך? בטח שכן, הם הגישו תלונות, וצהל עשה טעות שלא גייס אותי. ואם היום יש דבר כזה, אני אומר לצהל, תתנו, תחברו אותו עד רבה, שהילד הזה, שהנער הזה, תנו לו להיות לשרת את המדינה. שירות לאומי יכולת לעשות? תנו לו לשרת את המדינה, לא היה בתקופה שלי דבר כזה. מי שלא שירת, מי שלא גייסו אותו... אגב, לא מאוחר מדי. אבל אני חייב להגיד לך משהו. אתה יכול עכשיו, שירות לאומי במשטרה. אז אני אגיד לך משהו, אני את השירות שלי, עושה מגיל 14. באמת. ואני חושב ששירות בצבא, אמא שלי הייתה קצינה בצבא. יש מי שיגיד שהשירות שלך כילד היה נזק גדול למדינת ישראל. השמאלנים אומרים הרבה דברים. האמא שלי עשתה, הייתה קצינה בצבא. אני חושב שגיוס בצבא זה המצווה הכי גדולה שיכולה להיות. חרדים. זהו. אני חושב אבל מצד שני שזה פופוליסט, לבוא לכאן לאולפן ולהגיד נקפה עליה, ואף אחד לא יתגייס אם תנסה לקפות. מה כן אפשר לעשות? ליצור להם מסגרות. אגב, אנחנו במשטרה, יש לנו מסגרות כאלה, שאני רוצה להגדיל אותם, כי אני חושב שאם הם יגיעו למשטרה ולמחבי האש, וזה משהו שהוא פתרון שאפשר להציע להם. ואני חושב שבואו לא נהיה פופוליסטים על חשבון הציבור החרדי. אני כן חושב שמי שמשרת בצבא, זה המצווה הכי גדולה שיכולה להיות. אבל אם לא תלכו לשם, אתה שומע את השר גלנט. הוא אומר, הוא לא ילך איתכם לשם. אני קודם כל, לא רוצה, אתה יודע, עם השר גלנט, אני לא יודע אם כאן, מה כן הוא הולך, עם מה הוא לא הולך, עם מה הוא כן הולך. אני לא, אני מדבר כחבר קואליציה. אתה לא סומך עליו? אני חושב שהשר גלנט, הוא בקונספט לתפיסה אחרת. הוא לא בתפיסת העולם שלנו. אתה לא סומך עליו? לא, אני שואל אותך, אבל אתה סומך עליו כשר ביטחון? אני, תראה מה הוא עושה. אתה לא אומר כן. אני לא אומר לך כן, נכון? כי אתה לא סומך על שר הביטחון? אני לא אומר כן, אני אומר דבר פשוט. תראה מה הוא עושה היום בהתיישבות. אתה יודע, אומרים כל הזמן אין כוח אדם, אין כוח אדם, הוא שולח את מגב היוש, לפנות כל הזמן גבעות, זה מה שאתה עושה בתור שר ביטחון. אתה יודע מי אחראי על זה? על מי? השר סמוטריץ'. לא. הוא אחראי על זה במשרד הביטחון. לא, אני לא... הוא אישר אגב את הפינוי הזה. יש לי ביקורת גם על השר סמוטריץ' בנושא הזה, אבל... אבל שאלתי אותך שאלה שברחת ממנה. דקה תיפר עם השר סמוטריץ'. היוזמה היא של השר גלנט. השר גלנט הוא זה שמדרבן ואומר, יאללה, בואו תחריבו עוד גבעה. זה מה שאתה עושה היום. אין כוח אדם בצבא. אבל זה מדהים שאתה לא מסוגל. אין כוח אדם בצבא. אתה יושב בקבינט, הוא באמצע מלחמה, ואתה לא מסוגל להגיד שאתה סומך על שר הביטחון. אני חושב ששר הביטחון יש לו משנה שונה משלנו, והוא בקונספציה אחרת. כן. טוב, אני רוצה להראות לך את הציוץ שלך מהבוקר, או מאתמול, לא זוכר כבר, תכף נוכל לראות על המסך. יש להעניק גיבוי מלא לחייל צה"ל שהסיר חולצה מסיתה לרצח יהודים עם מחבל צעיר בחברון. עד כאן אני מסכים איתך, אוקיי? העובדה שבפיקוד הבכיר של צה"ל ממהרים להתנער מכל לוחם שמשדר לאויב עוצמה ומרתיע אותו, היא מקוממת ומרתיחה, והיא נזקפת לחובתו של שר הביטחון גלנט. עכשיו אני רוצה להראות לך את הסרטון, ותגיד לי אם אתה עדיין עומד אחרי כל מילה. שכה רבה. אני
הנה, אנחנו רואים עכשיו את החייל. אתה יכול ללכת ולעשות את הפעולה של להוריד את החולצה, אבל לתת סתירה לילד בן 6, 7 או בן 5? שני דברים. אתה מזכיר לי תלונה שקיבלתי היום על נער ממאה שערים שחטף מכות. ורואים שם שוטר שמרביץ לו. ישר ביררתי עם המשטרה, אמרתי, מה זה? אז שלחו לי שאותו נער הרביץ לשוטר, תקף שוטר, וגם על הדרך הניף דגל אש"ף. ועדיין, מתפקידו של השוטר, לא להרביץ. אני לא... דקה. הוא ישחוק. דקה. אני אומר, כשרואים את התמונה המלאה, וגם כאן, אם נראה את התמונה המלאה, נגלה שכנראה עשו פרובוקציות כלפי החייל, ניסו לתקוף את החייל. ועדיין אנחנו אמורים להיות... יכול להיות שספקו אבנים על החייל. עדיין אנחנו... תעצור אותו. עדיין אנחנו אמורים להיות אחרת. ואחרת זה אומר לא להרביץ לילד קטן. מבחינתך זה לגיטימי שהוא הרביץ לו? אני לא... כי לא הזכרת שום גינוי בציוס. אני לא אומר שזה פעולה מושלמת, אבל אני כן אתן גב לחייל הזה. תן לו גב, אבל גם תגנה. אבל אני כן, דקה, נמאס לי עם כל ה... שאנחנו מפקירים את החיילים שלנו, הלוחמים האלה מי? הם לוחמים שלנו. הם הלכו להגן על הילד שלי ושלך. אגב, החולצה שהילד הזה מחזיק, הילד מחזיק, זה חולצה שקוראת לרצוח את הילדים שלי ואת הילדים שלך. הפעולה של להוריד את החולצה היא לגיטימית בעיניי, זה דעתי. אבל להרביץ לילד, אני לא רוצה... החינוך שאני לפחות מחייך את הילדים שלי... בטח לא איש כוחות הביטחון שירביץ לילד קטן. אני לא חושב שהוא צריך להרביץ לו, אבל אני לא הייתי עכשיו מוציא להורג, הוא עושה בית דין שדה לחייל הזה. ונמאס לי שמפקירים את החיילים ואת השוטרים שלנו. אתה יודע, זה מתחיל בזה, וזה ממשיך עם שוטרים שלי, של מג"ב, כן? מג"ב בירושלים, שבאו וירו במחבל, אמרו נער, נער, 120 okay. קילו, עוד נער כזה, שזרק זיקוק שיכל לעבר אותם, ומזמינים אותם יום למחרת למחש. הלכתי איתם למחש, נתתי להם גב, אני אגבה את החיילים, אני אגבה את השוטרים, זה התפקיד שלנו. תגבה אותם, לא אבל גם צריך להניש לא מי שמתנהג פעולה. בצורה אלימה. תעניש, תביא לדין משמעתי, תגיד לו לא בסדר, אני מקבל. אבל אני מצפה ממך קצר גם לגנות שאתה מצייץ דבר כזה. נגד החייל. וזה לא עשית. לא מוציא, ואני מצפה מדובר צהל לא להוציא הודעת דוברות נגד החייל. למה לא? הוא פעל בצורה מחפירה, מה שאתה אומרת? שיקרא לו לדין משמעתי, שלא יוציא את החייל הזה שהלך לשרת בשבילי ובשבילך. זה הערכים שלנו. זה הערכים שלנו, הם לא להפקיר חיילי צהל, ולא לזרוק את החיילים שלנו, וגם אם חייל עשה טעות, קח אותו לצד, תגיד לו נו נו נו, אל תוציא הודעה של דוברות נגדו. בוא נדבר על האירוע של האלימות במגרש הכדורסל. אגב, אתה יכול להסביר לי למה רק 5 עצורים עד עכשיו? המשטרה דווקא עבדה יפה. עצרה אחד, ואחרי זה עוד 4. ועוד עצור ועוד עצור ועוד עצור. 5, כשהיו שם 10. לדעתי, 6 עצורים כבר. אוקיי. זה לא 10, הם 15, והם יגיעו לכולם, בעזרת השם. אבל אתה, מה שאתה עושה, אתה מפרסם את התמונה של הקטין. לא ידעת שהוא קטין כשפרסמת את התמונה? לנו בצוות הדיגיטל איזושהי בעיה. אבל רגע, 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 בוא, אני גם כאן. ההתבחיינות של העורכת הדין או העורך דין של הקטין. מה מפרסמים? תמונה של קטין. קודם כל, נער בן 17.5, שמול כל עם ישראל בטלוויזיה, הלך והרביץ. אז אם כל כך אכפת לך מהחסינות שלך ומהחיסיון שלך, שלא יזהו אותך, הלכת בטלוויזיה והרבצת ותקפת ונתת מקום וכמעט רצחת אוהד? הוא צריך להיות בכלא כל החיים, אבל מה הקשר לזה שאתה השר שאמון על הביטחון הלאומי של ישראל, לא מכיר את החוקים? שלא מצייצים תמונה של נער? אסביר שוב, צוות הדיגיטל עשה טעות. הכל בסדר, אני אחראי, זה בסדר, תוך שעה, שעתיים החליפו את התמונה. אבל לבוא ולהתבכיין, אוי ואבוי! לא, כי היה גם את זה, וגם בסיפור של החגורה. אוי ואבוי! יראו את התמונה שלו. לא היה אכפת לו שרואים את התמונה שלו כשהוא מרביץ, וכשהוא כמעט רוצח, אוהד? ואני רוצה להגיד לך עוד דבר, אני יודע שהפועל תל אביב מקושרים באולפנים, ויש כל מיני... אני לא... בוא, חלק גדול מועדי הפועל הם נורמטיביים, הם אנשים טובים. אותו יחס לאוהד הזה עם אוהד של ביתר ירושלים? לכולם אותו יחס, אבל נגמרו הימים שהאנרכיסטים האלה, כן, שיש להם מועדים של הפועל תל אביב, הם איזשהו שמורת טבע מוגנת. נגמרו הימים שהם מקללים את צהל, וזורקים חפצים על שוטרים, ומרביצים לאוהדים אחרי כמעט רוצחים, ושום דבר, המשטרה לא תעשה כלום. טוב מאוד עשה המפקד מחוז תל אביב, שסגר את המגרש, וטוב מאוד הוא עושה שהוא מנהל מעצרים כלפי אוהדי הפועל. אני חושב שזה נכון להעניש בחומרה אחרי אירוע כזה, אבל אני שואל אותך אם זה היה אותו דבר בדיוק מבחינתך, כי לא שמעתי אותך צועק כשאוהדי ביתר מתנהגים בצורה אלימה. אוהדי ביתר, כשהם מתנהגים בצורה אלימה, אני גם אומר שזה לא בסדר ומגנה. אבל אני לא זוכר, בשנה שאני שר, אוהד ביתר שמנסה לרצוח אוהד אחר, ותאמין לי, שאם אוהדי ביתר היו עושים את זה, היו מזמן סוגרים את טדי.
השר לביטחון לאומי, איתמר בן גביר, תודה רבה לך. תודה, תודה.